עכשיו אני רוצה לדבר על תוכנית העיצוב 1985. אוקיי, מה היה לנו בתוכנית העיצוב של 1985? היה לנו אינפלציה של כמה שנים טובות, אינפלציה שהתחילה מ-1974 אחרי מלחמת יום כיפורים בקצב שהולך ועולה, ב-1980 קצב אינפלציה 100% בשנה, 1981 קצב אינפלציה של כמעט 100% בשנה. אני זוכר את השנים האלה כמו שאמרתי לכם בפעם הקודמת, אני זוכר כל שנה, אני זוכר את הדיבורים שהיו על התוכניות השונות. שימו לב, זה לא שפתאום הייתה תוכנית כלכלית לעצור את האינפלציה, אלא היו כל מיני תוכניות שלא צלחו, לא הצליחו ממש בלעצור את האינפלציה, אבל אחרי שהבינו מה הגורמים לאינפלציה וטיפלו בכל הגורמים, אז הצליחו לייצב את האינפלציה, אוקיי? עכשיו, מה גרם לכך שהייתה אינפלציה חזקה בשנות ה-80? אחד, משבר, בוא נראה, מה גרם לאינפלציה בשנות ה-80? אינפלציה. אז מה שגרם לה זה אחד, משבר אנרגיה, עליית מחירי הנפט בעולם, שזה היה משהו עולמי. שתיים, גירעון תקציבי גדול. שלוש, הייתה מדיניות כלכלית שגרמה גם לאינפלציה. מה זה מדיניות כלכלית חוץ מהגירעון? למשל, מה מותר, מה אסור לעשות, רגולציה בנושא של מטבע חוץ, הנושא של ליברליזציה. זוכרים שסיברנו על זה שהיה ניסיון של הליברלים, באיך ששמחה ארליך התמנה, לפתוח את השוק, לעשות אותו שוק ליברלי לחלוטין במטבע חוץ, וזה הביא לאינפלציה כי כולם רצו למטבע. אז זה מדיניות כלכלית שגם תרמה, אוקיי? אז כשמסתכלים על אינפלציה, שימו לב, יש בשביל להבין איך מטפלים באינפלציה, צריך להבין את הגורמים לאינפלציה. אז בואו נראה מה שלושת הגורמים לאינפלציה, שגם אני סקרתי לכם את זה במקרו כלכלה. שדיברנו על מקרו ב', אתם כולכם למדתם אצלי כמעט מקרו ב' בשנה שעברה, ואתם זוכרים שדיברתי על אינפלציה, ודיברתי גם על הגורמים לאינפלציה. אז מה הם הגורמים לי? יש שלושה גורמים לאינפלציה, שאם אתה יודע מה הכיוון של כל אחד, אתה גם יודע אחר כך לטפל בסך הכל. אז מה גורמי האינפלציה? הדפסת כסף. הדפסת כסף זה גורם לאינפלציה, בסדר גמור. מה עוד? תראי, הדפסת הכסף כשלעצמה היא גורמת למשהו לגרום לאינפלציה. למה היא גורמת? כלומר, היא טריגר למה? אינפלציה של ציפיות. לא לציפיות, לביקושים. למה? כי אתה נותן הלוואות, מה קורה לכולם? יש יותר כסף, שיש יותר כסף מה כולם הולכים לעשות? לקנות. אז זה עודפי ביקוש, אוקיי? אז אחד, אינפלציה של ביקושים. אז אינפלציה של ביקושים זה כשיש לנו למשל הדפסה של כסף, שיש עודפי ביקוש גדולים מההיצע. מה זה עודפי ביקוש גדולים מההיצע? לא משהו עונתי, אלא משהו שקרה בגלל מדיניות מוניטרית מרחיבה, בדרך כלל. זה גורם אחד. מה הגורם השני? גורם שני לאינפלציה. חבר'ה, אתם כלכלנים שנה ג'. ציפיות, שהמחירים יעלו. אוקיי, זה ג', בסדר. אוקיי. אז 3 זה אינפלציה של ציפיות, בסדר? אוקיי, שכולם חושבים שמחירים ילכו לעלות, אוקיי? אז מה עוד? 2. הדפסת כסף. הדפסת כסף זה אמרנו 1. עלייה משברים טבעיים? משברים של משאבי טבע? איך זה נקרא? תשומות. כן, תשומות ייצור, אינפלציה, נכון, אינפלציה של תשומות, אינפלציה של חומרי גלם, נכון? שמחירי חומרי גלם עולים.
אינפלציה של תשומות בגלל התייקרות של מחירי חומרי גלם, כמו למשל מחירי הנפט בעולם, אוקיי? כשמחירי הנפט בעולם עלו, אז אנחנו ראינו שהתחילה להיות אינפלציה. שימו לב, כשיש ביקושים, תשומות וציפיות, אז אתה צריך להבין ששלושת הגורמים האלה גורמים לאינפלציה. עכשיו, אם תטפל רק בבעיה אחת של הגורמים, לא תוכל לטפל בשתי הבעיות האחרות והאינפלציה תהיה. אז מה קרה בשנות ה-80? בשנות ה-80 אמרו, איך נטפל בעודפי הביקוש, אינפלציה של ביקושים? בוא נייבא סחורות מחול. אז אמרו, היה תוכנית של מרידור היה שר האוצר, אמר, אוקיי, אנשים רוצים לקנות טלוויזיות, אנשים רוצים לקנות וידאו, אנשים רוצים לצרוך, אין בעיה, בוא נפתח את המשק ליבוא, נגרום ליבוא לגדול, ואז ככה נדביק את עודפי הביקוש. ובאמת, פתחו את המשק ליבוא, היבוא גדל, אבל האינפלציה לא ירדה. למה לדעתכם האינפלציה לא ירדה? הרי הגדילו את היצע המוצרים. כי לא טיפלו בשאר הבעיות, בשאר הגורמים. יפה, מה גרם למשל הספציפי הזה, הגורם הספציפי שתיארתי, מה הוא גרם? שכולם רצו לקנות, כאילו, זה גם מיובא, חדש, טוב, עוד יותר, נראה לי רצו לקנות, לא? זה גרם לעליית אוקיי, מחירים. קנו, שימי לב, מאיפה קנו? שאמרתי, מאיפה ייבאו את זה? מחול. מה צריך בשביל לקנות בחול? מטבע חוץ. יפה מאוד. אז מה קורה לביקוש למטבע חוץ? עולה. וכשעולה הביקוש למטבע חוץ, מה קורה לשח חליפין? גם עולה? עולה. מה זה, איך זה נקרא כששח חליפין עולה? זה נקרא פיחות. כשיש פיחות במטבע מקומי, מה קורה למחיר של המוצר? עולה גם. נכון, מתייקר. אז מה נוצרה? אינפלציה. כלומר, אמרו בוא נטפל באינפלציה ויצרו אינפלציה מכיוון אחר. כי למה? אמרו בוא נדביק את עודפי הביקוש. אבל זה לא היה פתרון כולל, זה היה פתרון ספציפי לעודפי ביקוש. אז עודפי הביקוש יצרו ביקושים למטח, גרמו לפיחות, יצרו אינפלציה. אז אמרו רגע, זה לא טוב. למה? כי עכשיו יש לנו אינפלציה ממקור אחר. עצרו את זה, אמרו בוא נטפל בשער חליפין, נעצור את הפיחותים. אבל מה? יש עוד פעם, אם אתה עוצר את הפיחותים, אתה מייבא מוצרים, יש לך גירעון, במאזן המסחרי חסר לך מטח, אוקיי? אז יש לנו בעיה במטח. אז מה שלא עושים, לא פותרים את הבעיה. עכשיו שימו לב, כשיש אינפלציה כל כך גבוהה, 100%, מה רוצים העובדים? כסף. מה הם רוצים? מדד שכר, בשכר. תוספת יוקר, נכון מאוד, יפה, הם רוצים תוספת יוקר. כשאתה נותן תוספת יוקר, מה קורה לעלויות של המוצרים? כמובן שעולים. הם עולים, אז מה קורה לאינפלציה? גם היא עולה. אז שימו לב, אז מה שלא עושים, יש לנו אינפלציה, כי מה? האינפלציה עולה, אתה מייבא מוצרים, האינפלציה עולה. אתה נותן תוספות לעובדים, אז אתה גורם לכך שהמחירים עולים. שימו לב, אז הבינו גם שלציפיות, כלומר, אם אתה יודע שהמחירים יעלו, ככה זה היה עובד. שימו לב איך זה היה עובד. המעסיקים חתמו עם ההסתדרות להסכם, שאם האינפלציה תעלה 10%, יהיה פיצוי של 9% לעובדים. ואז מה קרה? אתה יודע שיהיה פיצוי, אתה יודע שהמחירים יעלו. אז מה כבר אתה עושה? אתה מייקר כבר את המוצרים, כי אתה יודע שאוטוטו שכר העבודה יעלה. ואז זה הציפיות לאינפלציה, שגרמו לכך שכל השוק יתנהג כאילו האינפלציה כל הזמן במגמת עלייה. אז איך פותרים את הבעיה הזו? איך פותרים את כל הבעיות ביחד? אז כשאנחנו מבינים שהגורמים לאינפלציה זה ביקושים, תשומות וציפיות,
אז צריך לבוא ולטפל בשלושת הגורמים ביחד. אז בואו נראה איך טיפלו בגורמים. התכנסה הממשלה ואמרה, תראו, אנחנו לא יכולים להיות בקצב אינפלציה של 500% בשנה. אנחנו חייבים לעצור את זה. איך נעצור? בואו נטפל בכל הגורמים. מי אמר שצריך לטפל? נגיד הבנק בזמנו, מיכאל ברונו, בא, אמר להם, תקשיבו, אתם רוצים לטפל באינפלציה? תטפלו בכל הגורמים לאינפלציה ביחד. איך מטפלים? אז בואו נסתכל. ביקושים. מה גורם לביקושים? גירעון תקציבי. גירעון תקציבי גורם לביקושים. למה? כי הממשלה מגדילה את ההוצאות שלה. היא מממנת את זה מהלוואות מהבנק המרכזי. הבנק המרכזי מדפיס כסף, והנה יש לך עודפי ביקוש. העודפי ביקוש האלה יוצרים אינפלציה של ביקושים. אז מה נגיד בנק ישראל אמר לממשלה? אתם רוצים לעצור את האינפלציה, תחתכו עכשיו בהוצאות שלכם באופן מיידי ותפסיקו לקחת כסף מהבנק המרכזי. כאילו אם לא תיקחו כסף מהבנק המרכזי, אז גם לא יהיה לכם כסף לממן את הגירעון, אבל אתם תוכלו לקצץ בצורה דרסטית את ההוצאות. אז זה היה גורם אחד. גורם אחד היה ממשלה מקצצת בהוצאות שלה. איך היא מקצצת בהוצאות שלה? איך הממשלה מקצצת בהוצאות שלה? היא באה לכל משרד, ומה אומרת? כל משרד, שימו לב, אין יותר לקלוט עובדים. אין יותר לקלוט עובדים. 2, אין יותר לבקש תוספות להוצאה למשרד, להסתפק במה שיש, לפחות לשנה הקרובה קדימה. תזכרו, זה מה שאתם צריכים לעשות כשרים, להסתפק במה שיש לכם, אפילו לעשות קיצוץ, מה שנקרא רוחבי, שכל משרד מקצץ 3, 4, 5% מהתקציב שלו, כדי שההוצאות יקטנו בבת אחת. אז זה מה שעשתה הממשלה. הממשלה באה והחליטה שהיא מקצצת בהוצאות. אז במה קיצצו? קיצצו בביטחון, קיצצו בחינוך, קיצצו בבריאות, קיצצו בסובסידיות, קצבאות ילדים, קיצצו בכל מה שאפשר, גרזן, ממש גרזן עבר, וקיצץ כל מה שהיה אפשר להוריד, הורידו. ואז באו ואמרו, עכשיו התקציב של הממשלה יהיה כזה שהוא יתממן מהמיסים. אוקיי? זה היה הצעד של הממשלה. עכשיו, הממשלה עשתה את הצעד שלה. מה היא ביקשה מההסתדרות? ההסתדרות הייתה הגוף שייצג את העובדים. מה לדעתכם הממשלה הייתה צריכה לבקש מהעובדים בתקופת הזמן הזו? שלא יעשו שביתות, שלא יתמרדו. ומה? אוקיי, למה שלא יתמרדו? כי אז שום כי מה דבר לא לא ייתנו להם? ישתנה. כי מה לא ייתנו להם? לא ייתנו להם יותר כסף. נכון, כי לא אין. ייתנו להם יותר תוספת שכר. שימו לב, אומרים להסתדרות, חבר'ה, שימו לב, שנה קדימה, בואו לא ניתן לכם תוספת שכר. כלומר, אתם גם אל תדרשו מאיתנו תוספות שכר, כדי שנמנע ציפיות אינפלציוניות. אז אנחנו נקצץ, אנחנו הממשלה נקצץ, נמנע אינפלציה. לא תהיה אינפלציה, לא תצטרכו תוספות שכר, אתם לא תדרשו עכשיו תוספות שכר, אנחנו נפתח את ההסכמים לעוד שנה, שנתיים, אחרי שנראה מה קורה. יפה? מה עוד? אתם אל תפתחו בשביתות, אל תצאו לרחובות, כי תגידו שהצעדים האלה הם צעדים קיצוניים, תסכימו איתנו לתוכנית הזו, אוקיי? לכן זה נקרא עסקת חבילה, שימו לב, עסקת החבילה. עסקת החבילה היא כוללת את כל המרכיבים שהיו במשק, שזה 3 גופים חזקים, הממשלה, ההסתדרות והמעסיקים, אוקיי? אז זה. עכשיו, מה עוד היה צריך לעשות כדי להשלים את התמונה? שימו לב. באו ואמרו, אוקיי, אז אנחנו עכשיו, הממשלה מקצצת, העובדים מקצצים, מה אנחנו צריכים להכריח את בעלי העסקים, בעלי החנויות? מה אנחנו נדרוש מהם? שלא יעלו מחירים בצו. כלומר, אין כזה דבר שאתה מוכר עכשיו פסטה, אתה מוכר לחם, אתה מוכר קפה, ואתה מעלה את המחיר כלפי מעלה. אין כזה דבר. כל המחירים חייבים להיות מוקפאים, מה שנקרא הקפאת מחירים, אוקיי? ממש ככה בצווים. היה אז משרד שנקרא משרד המסחר ותעשייה, ששר המסחר והתעשייה היה אריק שרון. אריק שרון, תפקידו היה לשמור שתהיה הקפאת מחירים. כחלק מהתוכנית, מה הוא עשה? הוא גייס כמאות
מפקחים שהם היו עוברים חנות חנות והיו רושמים דוחות למי שמפר את הצו של הקפאת מחירים. כלומר, הסתובבו כדי לוודא, ממש כמו קצינים וכמו שוטרים, שהמעסיקים לא מעלים מחירים. כלומר, שהעסקים לא מעלים. זה נקרא הקפאת שכר בצווים, אוקיי? מה עשה בנק ישראל? בנק ישראל בא ואמר, יש לנו עוד בעיה. אנחנו יודעים שאם יש פיחות בשער חליפין, הוא גורם להתייקרות של מחירי מוצרים. אז אנחנו נקבע את שער החליפין, ואז עברו לשיטה של קיבוע שער חליפין. שער חליפין עבר לשיטה מפיחות זוחל לשער חליפין קבוע. אז שימו לב, אז היה לנו הקפאת מחירים ושכר, 2, קיבוע שער חליפין, אוקיי? 3, צעדי צמצום תקציביים, הפחתת סובסידיות, קיצוץ תקציבי, ושינוי דרמטי במדיניות בנק ישראל שהוא מפסיק לממן את הגירעון הממשלתי באמצעות הדפסה של כסף. זוכרים שלמדתם, אחד הדרכים למימון הגירעון התקציבי זה באמצעות הדפסה של כסף על ידי הבנק המרכזי. אז עסקת החבילה היא כל הגורמים שהזכרתי, שחברו יחדיו, אוקיי, בתוכנית אחת, ישבו עליה כמה ימים, ממש הממשלה עברה סעיף וקיבלה החלטות, והיה שם, מי שהיה ראש ממשלה שדחף לעסקת החבילה, זה היה שמעון פרס, בתוכנית של הרוטציה עם יצחק שמיר. אז הוא היה ראש הממשלה מטעם מפלגת העבודה, ושר האוצר מטעם הליכוד היה יצחק מודעי, שהוא הבין בכלכלה, ונגיד הבנק היה מיכאל ברונו, שהגה את הרעיון, ושלושתם היו צריכים לשכנע את השרים, לשכנע את ההסתדרות, שזאת הדרך הנכונה, לבלום את האינפלציה בישראל, קיבלו תמיכה מארצות הברית, שארצות הברית אמרה שהיא תיתן לישראל הלוואה במטבע חוץ, כדי שההלוואה תהיה כרית ביטחון ליתרות המטח. יתרות המטח של ישראל דוללו מאוד, היו פחות מ$3 מיליארד בזמנו, מספרים מאוד קטנים לישראל שצרכנית של ביטחון וקנייה של מוצרים מהעולם, מיבוא חומרי גלם, נפט ודברים כאלה. אז היינו ממש על סף משבר, באמצעות סדרה של החלטות כלכליות נכונות, שפותרות את כל הבעיה של הגורמים של האינפלציה, הצליחו, שימו לב, התוכנית הייתה, אם אני זוכר טוב, ביוני 1985, ומיד המדד הראשון כבר היה מדד שהראה שהתוכנית הצליחה, כיוון שהוא ירד מרמה של 20% לרמה של 1.5%, ואז כולם חגגו, אמרו בוא'נה זה מצליח, עברה עוד חודש, הצליח, ובשנה של האינפלציה אחרי התוכנית ירדה מ-450% ל-20% בשנה. הצלחה פנומנלית של עצירת האינפלציה בתוכנית מסודרת ויפה, ועם מחירים מאוד גדולים, אוקיי? אז המחירים היו שהשכבות החלשות והקיבוצים שילמו מחיר מאוד יקר. למעשה מי שלקח הלוואות בריביות מטורפות נשאר עם הריביות. לא הייתה התאמה של הריביות לתוכנית, זה היה אחד החסרונות של תוכנית הייצוב של 1985. בוא נראה. למה לא היה את ההתאמה בכוונה? לא חשבו על זה, יפה. זה, אני יודע להגיד לך שלא חשבו על זה, כי בזמנו אני שמעתי את מיכאל ברונו שנותן הרצאה על התוכנית, ואז הוא אמר, אנחנו ככלכלנים לא חשבנו על בעיית הריבית, לא נתנו לה בעיית פתרון, אבל ארגנטינה ב-1985-6 אימצה את התוכנית של ישראל, כלומר היא עשתה אותו דבר מה שישראל עשתה, גם בארגנטינה הייתה תוכנית כזו, אחד הכלכלנים בארגנטינה אמר, חבר'ה, אנחנו צריכים גם לטפל בבעיית הריבית, ושם טיפלו בבעיית הריבית, מה שלא אצלנו. אצלנו לא טיפלו בריבית, היה צריך לעשות התאמת ריבית לשינוי, כדי שאלה שלקחו ריבית הלוואה 400%, לא ישלמו 400%, שהאינפלציה היא רק 20%. אז זה היה טעות, או חוסר תשומת לב,
כיוון שזה נגע לעסקים, ולכן היו הרבה קריסות של עסקים בגלל הריבית הגבוהה, ביניהם כל הנושא של הקיבוצים והמושבים שהיו במערבולת של חובות אינפלציוניים.